חזק וברוך לרב. ישר כוח על דברי התורה, יזכה להגדיל תורה ולהדיר. אני אגיד להם עוד את זה, חצי דרך. כן, בכבוד. התחלתי להגיד את הרב אפללו, וכבודו לא... ברוך השם, לא... לא, רבי שמעון, רבי שמעון. לא, השלמה, כי התחלתי להגיד, הרב אפללו הביק שהמלאכים, המלאכים, הראש שלהם למעלה, ככה. שמעתם? הראש שלהם ככה, כל הזמן פנה אל הקדוש ברוך הוא. להבדיל הבהמה, איפה הראש שלה? ואיפה האדם? ברצותו מלאך, ברצותו בהמה. לא, לא ישחק עם הראש. כוונה איפה הוא? במעשים שלו. תלמדו מהרב עוז היקר בעזרת השם, שהוא מתדמה למלאכים. ככה בעזרת השם שאנחנו מרימים עיניים, הכוונה מרימים עיניים, הכוונה שבמעשים שלנו, בהתנהגות שלנו. זה כבודו, חזק וברוך. יישר כוח לרב, יזכה להגדיל תורה ולהאדיר. טוב רבותיי, אנחנו היום נחרוג קצת מהרגילות לאור המצב, כמו שאמר הרב, עת צרה היא ליעקב. לכן אנחנו בעזרת השם נתחיל קודם כל עם שלוש פרקי תהילים להצלחת כל אחינו עם ישראל, אחינו בית ישראל הנמצאים בצרה, בשביה. קודם כל יהי רצון שיצאו מאפלה לאור גדול, וכל החיילים היהודים באשר הם, כוחות הביטחון וכל האנשים שדואגים מסביב, שהקדוש ברוך הוא גם ינחה אותם בעצה נכונה, וגם שכולם יצאו מאפלה לאורה. שיר למעלות, שא עיניי להרים, מאין יבוא עזרי? עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ. אל ייתן למוט רגליך, אל ינום שומריך, עיני לנו ולא ישן, שומר ישראל, אדוני שומריך. אדוני צילך על יד ימיניך, יומם השמש ליקקה וירח בלילה, אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך, אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. שיר המעלות ממעמקים, קראתיך אדוני. אדוני שמע בקולי, תהנה אוזניך קשבות לכל תחנוני, אם עוונותי תשמור יא אדוני, מי יעמוד קמך אסליחה למען תברא. קויתי אדוני, קוית נפשי לדורו, אוכלתי נפשי לאדוני, שומרים לבוקר. שומרים לבוקר, יחל ישראל לאדוני, כי אם אדוני יחסד הרבה מופדות והוא ביטל את ישראל עם כל אבונותיו, למנצח מזמור לדוד, יענך אדוני ביום צרה, ישגבך השם אלוהי יעקב, ישלח עזרך מקודש מציון יסעדך, יזכור כל מלכותיך ועולותך, ידיע שנצא להתן לך כלבביך וכל נצאתך, ימלא נראה לי לבשורתך, משם אלוהינו נדגול, ימלא אדוני כל משאלותיך, אתה ידעתי כי יושב אדוני משיחו יענה ומשמיע קדשו בגבורת ישע ימינו, אלה ברכב ואלה בסוסים, אנחנו משם אדוני אלוהינו נזכיר, הם הקרו ונפלו ואנחנו קמנו ונתודה אדוני יושיע המלך יעננו ביום קורנו. וכמובן גם רבותיי, זה מזמור לתודה. אנחנו צריכים להגיד, הקדוש ברוך הוא עשה איתנו הרבה ניסים, ולכן אנחנו נגיד גם כן מזמור לתודה, שבעזרת השם נזכה לראות עוד בעזרת השם בקרוב בקרוב ממש הרבה ניסים. מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ורננה, דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, אמר מצוין מריתו. בואו שרה בתודה חצותה ותהילה, הודו לברוך הוא שמו. כי טוב אדוני אלוהים, חטאו הדור, הדור אמונתו. טוב. אמן, בעזרת השם.
טוב, היום, רבותיי, אנחנו קצת נחרוג. לפני, בדיוק לפני אנחנו רבותיי לפני כמה, ממש כמה חודשים ספורים כל עם ישראל עמד היינו ב... נכון, אבל אתם יודעים, מצד שני, נכון, אנשים שואלים, אמת, נכון, אתה צודק. אני אומר, הרבה אנשים שואלים, איך יכול להיות, באמת, זו שאלה שמתעוררת. אני אומר, כל בן אדם פשוט, הכי קטן שואל, איך יכול להיות? איך לא היה שום סממן? זה נכון. עכשיו, אבל תראו. נכון, עכשיו, אמת, לא, אני אגיד לך מה הוא מתכוון. אף אחד לא יודע מה חשבונות שמיים. אבל כל בן אדם, אמת, נכון, אבל כל בן אדם, אני אומר, כל בן אדם שיש לו קצת שכל, רבותיי, מבין שהיה כאן הסתרת פנים. כל בן אדם מבין שהיה כאן הסתרת פנים, ואף בן אדם לא יכול להגיד, תשמע, זה לא קשור אליי, אני, ברוך השם, בסדר, אני, אצלי הכל מושלם. תראו, זה, יש דברים שהם לא נתפסים. יש דברים שיש להם הסברים. אתה מתחיל, אתה יודע, כל הפילוסופים למיניהם מתחילים לפרש ולפרשן, והיה ככה, ובקיצור, כל אחד יש לו את הפילוסופיה שלו. אבל יש דברים שהם לא נתפסים. מי חלם בכלל על כזה דבר? אף אחד לא חלם. ודאי, ודאי. רבי שמעון, אתם יודעים, רבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי אומר במדרש, כתוב, אתה שומע, צדיק, תקשיב, רבי שמעון אומר, האחד יחטא ועל כל העדה תקצוף. אומר רבי שמעון, לפעמים הוא מסביר, אומר, ספינה נוסעת בים, יש מלא מפליגים, מלא חדרים, ובאחד מהחדרים נמצא שם איזה חכמולוג אחד, והוא אומר, תשמע, אני רוצה לעשות חור. רוצה לעשות חור בתוך החדר. רק הטיפש מבין שהחור שלו יפגע רק בו. הוא לא מבין שזה פוגע בכולם. עכשיו, אנחנו בעצם, זאת אומרת, כל בן אדם מסתכל על עצמו ואומר, תשמע, אני בסדר, ברוך השם, שומר שבת, משתדל לעשות מצוות, חסדים, כל בן אדם מה שהוא עושה. אבל, כמו שאמר כאן הרב מקודם, זה לא, רבותיי, זה לא חיוב פרטי. אתם יודעים, כל ישראל ערבים זה בזה. יש לכולם מחויבות ולכולם יש
חובה הדדית, כל בן אדם יש לו ברוך השם, כל בן אדם, כל בן אדם, אני אלבש בשבילך. כל בן אדם, אני אומר, כל בן אדם יש לו מישהו אחרי הדלת, או אחרי הדלת, או קרוב משפחה, או איזה חבר, או איזה מכר, שהוא לא שומר תורה ומצוות. וזה לא רחוק ולא תלוש. החוכמה שלנו, רבותיי, זה לקרב. כמה שיותר לקרב. אתם יודעים, עכשיו להתחיל לשבת ולהתחיל לחשוב, תשמע, אם אני הייתי ראש ממשלה, אני הייתי עושה ככה, ואם אני הייתי זה, הייתי עושה ההוא, זה שטויות. זה לא יוביל, תקשיב, חכם צדיק, זה לא יוביל, לא יוביל לשום מקום. אני אגיד לך גם למה. אני אגיד לך גם למה. כן, אבל אני רוצה להגיד לך, אני יודע שהשם ישמור אותך עד 120 שתהיה בריא. אבל אני אומר, הרבה אנשים אומרים, אני הייתי ראש ממשלה, אדוני, קודם כל אף אחד לא בחר אותך, וגם סביר להניח שלא יבחרו אותך, ותהיה חכם כשתהיה באמת במקום הזה ותדע מה צריך לעשות. אבל תדעו רבותיי, זה הכל, זה השגחה עליונה, זה להגיד שמה הוא, איפה הוא היה ואיפה הוא היה ואיפה, זה גם שאלות שאני גם שאלתי. אבל מי שמסתכל, מי שמתבונן, יש דברים לא מובנים. דברים לא מובנים. זה לא יכול להיות שכל כך, צבא שכל כך מוגדר כחזק. כמובן, הכל בסייעתא דשמיא. אבל, ודאי, עם כל כך נבון וחכם, וברוך השם, בסייעתא דשמיא הכל. אבל איך, איך זה יכול להיות? זה לא נתפס, אפילו אין סממן, אפילו לא היה... נכון, אמת, אמת, אבל, אבל תדעו רבותיי, כל בן אדם... נכון. שהשם ייקח אותם יהי רצון. אמן, יהי רצון. בכל אופן רבותיי, תדעו, כל בן אדם, אני אומר, כל בן אדם, אמת, אבל כל בן אדם שיעשה חשבון נפש, חשבון נפש עם עצמו, אני רוצה היום לקרוא לכם כמה דברים שבאמת ראיתי, שאני חושב שהם מחזקים ומעודדים, ודברים שבאמת צריך לשים עליהם את הדעת, אבל כל אחד צריך לדעת. עכשיו אנחנו נמצאים באמת בזמן של עת צרה ליעקב, וכל אחד חייב חיזוק, לא משנה במה. אמרו מלא מגדולי הדור, גם רבי דוד, תשמע, גם רבי דוד מנהריה, רבי דוד אבו חצירה, שם ישמרהו ויחייהו, ועוד מהגדולים, הביאו כמה שאנשים עכשיו יכולים יותר להתחזק. אם זה אנשים בצניעות, כל אחת באשר היא, כל אחת לפי הדרגה שלה, לא אומרים עכשיו לאישה שהיא לא מתלבשת בכלל בצניעות, בואי תשימי עליך עכשיו שלים ורעלות. אבל כל אישה ברמה שלה, לפי מה שהיא מרגישה בתוך תוכה, וכל בן אדם יודע במה יכול להתחזק. אם זה הגברים, אז זה שמירת ברית, שמירת עיניים, שמירת המחשבה. הדגישו את זה, דווקא הרבנים הדגישו, ורבי דוד דווקא הדגיש את הנושא של הצניעות, ואמר שכל מה שהגיע זה דווקא בנושא הצניעות. תראו מה זה הסתכלות של גדול דור, הסתכלות של אדם שיש לו עיניים שמסתכלות קדימה, לא יושב עכשיו להאשים את ההוא, ואני, אם הייתי ראש ממשלה, ואם הייתי מפקד, ואם הייתי דובר צהל, ואם הייתי זה, לא יושב לעשות שום חשבונות, יושב לראות איפה הוא צריך לתקן את עצמו. כמובן שאני לא מדבר אליכם, אבל אני מדבר לעצמי. אבל גם בספרים מופיע כל הנושא של דיבור, דיבור בבית כנסת. כמה דברים קשים, קשים מאוד כתוב על דיבור בבית כנסת. בן אדם יושב, הולך מתפלל בבית כנסת שלוש תפילות, וצועק ביום כיפור, אל רחום וחנון, וצעקות מפה עד מחר, ובחיות ועניינים, אבל הוא מדבר גם בבית כנסת, הוא מדבר בשעת קריאת התורה, או בזמן חזרת השעץ. תראו כמה דברים חמורים כתוב על זה, כמה כתוב הסמק מביא, שבתי כנסיות ובתי מדרשות נהפכו לקרקסאות ובתי תתראות, בגלל שהיו שמה שחוק וקלות ראש. דיבורים בבית כנסת, דיבור בזמן חזרת השליח ציבור, לא עונים קדושה, רבותיי צריך לדעת. אני לא מדבר על עוד דברים קשים, ודאי שיש עוד דברים שצריכים לתקן, ישר כוח. ודאי שיש עוד דברים שצריכים לתקן, אבל אני אומר, אלה דברים, מה שנקרא, שאדם דש בעקביו. אז כל בן אדם, כל בן אדם שיתחזק בזה, אם זה כמו שאמרנו, נשים בצניעות, התאגדו הרבה נשים לעשות הפרשת חלה. כל בן אדם שרואה התאגדות מסוימת לדברים טובים, להצטרף, לצרף איתך עוד אנשים,
להשתדל כמה שיותר לזכות עוד ועוד אנשים, וכמו שאמר כאן הרב מקודם, כמה שיותר לאסוף זכויות, כי בזמן של שהמתיחות כל כך רבה ויש כל כך זמן של דין מתוח בעולם, הקדוש ברוך הוא כל דרכיו משפט וכל דרכיו צדק, וכל מה שהוא עושה הכל ודאי במשפט, וצדיק וישר הוא, וכל מה שהוא עושה ודאי שהכל לפי דין ומה שמגיע לאדם, וודאי שזה גם לפניים ולפני משורת הדין, והרבה רחמים מעורבים והרבה חסדים גם בעונשים שנראים לנו כגדולים, אבל אנחנו את ההשתדלות שלנו צריכים לעשות, וכל בן אדם ישתדל באשר הוא. אני לא מדבר עוד פעם עליכם, מדבר עליי, כמה שבן אדם יכול להתחזק בשמירת הברית, שמירת המחשבה, שמירת העיניים, כל מיני דברים שאתה יכול לסנן, תסנן, דברים שאפשר לדלג, תדלג, אפילו שקשה, ויש ניסיונות בחוץ, לא חסר ניסיונות, אבל כל בן אדם באשר הוא שישתדל. גם, ודאי, בן אדם לחברו, ודאי, בן אדם לחברו, דיברנו על זה דווקא פעם שעברה ואמרנו, הזכרנו את מה שהביאו בספרים, מה שאומר דוד המלך, מה שאומרים עוד מרבותינו, בעלי המוסר, חבור הצבים, אפרים, אנחנו, גם בזמן שעובדים עבודה זרה, אתם יודעים מה זה עובדים עבודה זרה? הולכים לכנסייה, הולכים לכנסייה להתפלל. אומר הקדוש ברוך, חבור הצבים, אפרים, אנחנו, לא משנה מה הם עושים, אבל מאוגדים, יש ביניהם אהבה ואחווה, יש בין כולם הבנה, יש בין כולם מכילה וסליחה, יש אנשים, אני אומר לכם, לב, אני לא מגזים מה שאני אומר לכם, שחור משחור. זה לא הסממן יהודי. בן אדם שלא יכול למחול ולסלוח, ולא משנה מה עשו לך. לא משנה. נכון שיש דברים שקצת לוקח יותר זמן לסלוח. לוקח יותר זמן עד שהנפש מתרפאת, עד שבן אדם אוכל, אבל בסופו של יום בן אדם צריך לסלוח. כולנו בני אברהם, יצחק ויעקב. אין כזה דבר שבן אדם יהיה לו בלב נקימה, נתירה, אני שונא את זה ואני שונא את ההוא. יכול להיות שיש לך סכסוך עם מישהו. מותר לך לא להסכים איתו. מותר לך גם לא להיות חבר שלו ואוהב אותו ומנשק אותו כל בוקר. אבל לא לחיות בשנאה ובמחלוקת. אין כזה דבר שבן אדם יהיה לו מישהו שהוא שונא אותו. שהוא שונא אותו והוא רוצה להתנקם ממנו. יש לפעמים כל מיני מקרים מאוד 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 יוצא דופן, שזה מבחינת הבא להורגך, ואנשים שלא מפסיקים לייצר לבן אדם, אבל זה גם חשבונות שמיים הכל, אנחנו לא מבינים את זה. אבל אנחנו את חובתנו צריכים לעשות. אני רוצה היום לצטט לכם כמה דברים שראיתי, דברים שיכולים, דברים שמתאימים קצת מה שנקרא לזמן שאנחנו נמצאים בו, במיוחד שמדברים על תקופה שאומרים לא יודעים בכלל כמה זמן ייקח ומה ייקח, ויש כל מיני יהודים שנמצאים בכל מיני משימות קשות, בכל מיני כוננויות, אם זה אנשים מבוגרים, אם זה ילדים, בנות שנמצאות בכל מיני מקומות שממש ממש לא נעים, אפילו בן אדם רק ינסה לחשוב איך זה להיות, לא במקום שיש מלא אויבים ועורבים מסביב, רק ששמים אותו באיזה חדר קטן נעול, ונותנים לו רק מה שהוא צריך לחיות. זהו, ננסה לחשוב שמכניסים בן אדם לשם, וכן, ואומרים לו, שמע, עוד מעט נראה מה יהיה. לא יודעים מתי הסוף, אבל עדכונים יגיעו בהמשך. מתי ההמשך גם לא יודעים, אבל יבואו עדכונים. לא יודע אם הוא יחיה, ימות. אני לא מדבר על מי שנמצא שם, שנמצאים בתוך מנהרות, ילדים, ילדות, זה דברים שהם זוועה לחשוב על זה. כל בן אדם צריך לחשוב ולדעת שהם, הוא לא יכול להגיד, אני נמצא פה, במוסאיוב, ברוך השם. יש כל מיני יהודים שנמצאים... כסף קטן, נכון, נכון. אמן, יהיה רצון. ודאי שהקדוש ברוך הוא בשנייה אחת, יכול לסדר את הכל. בשנייה אחת יכול להפוך, בעזרת השם, יהפוך את הכל עליהם, ו... מה שנקרא ידבר שוננו תחתיהם, שתחת כוחותינו שנמצאים שם, ותחת כל עם ישראל באשר הם, ולא יעונה לשום יהודי ולשום יהודייה באשר הם שום צרה, שום נזק, שום צער, ויחזרו לביתם בקרוב וקרוב בריאים ושלמים וקיימים. אמן, יהי רצון. נשאל הרדב"ז על אדם שמת לו בן ולא הוריד עליו דמעות. כן. אבל צריך, כן, נכון, כל אחד צריך. ודאי, ודאי. נשאל הרדב"ז, אנחנו, רבותיי, אנחנו את כולם, אנחנו, נכון, אבל תקשיב,
אמת, אמת, אבל בוא, בוא תשמע, בוא תשמע. אנחנו אומרים תודה, אנחנו אומרים תודה רבה לקדוש ברוך הוא, ואנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא שיעיר את עיניהם של השליחים ויפתח להם את העיניים, שגם שהם ימצאו את הדרך הנכונה, בתרתי במשמע, גם רוחנית וגם גשמית. אבל ודאי וודאי, גם הרב מוצפי אמר, כל חייל שנמצא במקום כזה, כל אחד כזה, זה בן אדם שהוא מוסר נפש למען עם ישראל, מחרף את נפשו למען הכלל. ודאי שאנחנו יותר ממחויבים להתפלל עליהם ולזעוק באדם ולקבל קבלות, ולא רגע אחד לנוח ולשקוט ולהגיד הכל בסדר, שום דבר. אנשים נמצאים שם במקומות עוינים, במקומות מסוכנים, כל רגע החיים שלהם נמצאים בסכנה. אסור לבן אדם לשבת שענן ולשבת ובואו חשב המשפחה שלי בסדר והכל טוב. בן אדם כזה הוא כפוי טובה, ובן אדם כזה הוא רשע אפילו גדול. אני אומר לכם, בן אדם כזה שיושב וחושב רק על עצמו, הוא רשע גדול. צריך להוקיר להם טובה ולהתפלל באדם, וגם אם הם טועים שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותם בדרך נכונה ובדרך טובה, ולסנגר על כל אחד ואחד, במיוחד בימים האלה, רק סנגור, רק לסנגר ורק לראות את הטוב ורק להסתכל על החצי כוס המלאה ורק לדבר טוב, וכמה שיותר לראות את הטוב אחד שבשני ולהעלים את הרע, גם אם יש רע בשני לסנגר עליו, ומה ש... איך שאנחנו מתנהגים גם בשמיים מתנהגים איתנו. כל בן אדם שיסתכל וינסה לסנגר, ככה בשמיים גם יתנהגו, ואנחנו צריכים מידה כנגד מידה. נשאל הרדב"ז, אדם שמת לו בן ולא הוריד עליו דמעות, אם זו מידה טובה או לא? שמעו מה אומר הרדב"ז, וזוהי תשובתו. זו מידה רעה, מורה על קושי הלב ורוע תכונת הנפש, והוא מידת אכזריות, והוא דרך הפילוסופים, אלא ראוי להתעונן ולקונן וגם להתאבל על מעשיו. אומרת, בן אדם רואה שקרה משהו למישהו מהמשפחה שלו, קודם כל יתאבל על מעשיו, שנאמר, מה יתעונן אדם חי גבר על חטאיו? והבוכה ומתאבל ומוריד דמעות על קרוביו. מכל שכן על אדם כשר, זו מידת חסידים ונביאים ואנשי מעשה, ומורה על טהרת נפשו והכנעת לבבו לפני קונו יתברך. ויתעונן על חטאיו ויתאבל על מעשיו, אשר היו לזה סיבה. ככה הוא אומר, שבן אדם צריך קודם כל להתבונן מה הוא צריך תיקון. לא מה הבן אדם ההוא, הם היו שמה, והם עשו זה, והם עשו, אדוני היקר, יהודי זה יהודי. אנחנו נתפלל שכולם יחזרו בתשובה. אבל איפה אני אשם בזה? גם לי יש חלק. אם אני, בספינה שלי לא הייתי עושה חור, ספינה לא הייתה טובעת. אולי אני עשיתי את החור, אולי הדיבור של הלשון הרע שלי גרם את זה. אולי מה שאני דיברתי בבית כנסת, יש לזה חלק. למה להאשים רק את השני? יש אנשים שהם לא שומרי תורה ומצוות, רחוקים. יש אנשים שלא יודעים, יש שיודעים וקשה להם. אבל ודאי שגם לנו יש שותפות, ומה הראיה? כשיש עונש, העונש הוא לכולם. ילדים מאשמים, ילדות קטנות מאשמות, נשים מסכנות מבוגרות, לקחו בשבי נשים מבוגרות, מה הם אשמות? נשים צדיקות, צדקניות, הכל בסדר, נשים שעברו שואה, איך הן קשורות לזה? אז בן אדם לא יכול עכשיו להגיד, שמע, הוא היה ככה וזה, זה שטויות. כל בן אדם צריך להסתכל על עצמו. וכן כתוב בספר הישר המיוחס לרבנו תם, כי אחד מהסימנים אשר נשמתו של אדם לא טובה היא, אם אינו משים מליבו בהדר אחד מבני ישראל, רחמנא ליצלן, ולהפך, אם משים לב ודואג, זהו סימן מובהק שנשמתו טובה. ודלא כאותם שאינם משגיחים כלל על העונש שמגיע להם מן השמיים. בן אדם אומר, כל משמיים, קרה משהו, שמע, הקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה. זה נכון שהקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה, אבל השאלה איפה אתה בתמונה, איך אתה מסתכל על זה? אומר הרב, הוא מענה בפיין, בהיות שראוי לקבל הכל בשמחה, על כן יגילו וישמחו, וזהו שקר גמור. שחיוב גדול מאוד ילך בכובד הראש, שעיקר עונש מאת השם היה להכניע לבבו קצת. איך שמענו את האזעקות? תודו שכל אחד קיבל בלב שלו איזה רעד. לא רק אזעקות. אני הייתי בדרך לבית כנסת, שמעתי את העירות. אני אומר לכם, קיבלתי מורח בלב.
אני ראיתי גם איך זה, כן, ראיתי באוויר. הבום, הבעלה, וזה לא היה, לפני שהיה אזעקות פה. היה אזעקות על הבוקר, אבל אני אומר עוד, בלי קשר לאזעקות. אתה שומע את הבומים רק, בזמן העמידה שמעתי את הבום, הלב שלי דפק. זה היה חסד. חסד גדול. ודאי. ודאי. נכון, למה זה לא, גם זה נועד, תדעו לכם מה זה, זה נועד גם לעורר אותנו. הקדוש ברוך הוא מראה לנו, תשמעו, אפשר להגיע לכל מקום. אין בן אדם היום שהוא בטוח. פעם היו אומרים, תשמע, ירושלים, בחיים לא יגיע לירושלים. בחלומות. בחלומות הלילה. הראו לך, אנחנו יכולים להגיע לירושלים, יכולים להגיע לכל מיני מקומות שאתה רוצה ולא רוצה, ואם לא טילים אז מחבלים, ולא חסר להם דרכים. מה עוצר אותם? רק התפילות, רק הקבלות, רק המצוות, רק המעשים טובים שהאנשים עושים פה. כמה שאתה מוותר לחבר שלך, הקדוש ברוך הוא, יאללה, מוחק עוד משהו. עוד אמן יש מרבה, קוראים לו גזר דינו. אנשים האלה נגזר בראש השנה, רבותיי, זה לא צחוק. ראש השנה האחרון. כן, כן, נכון, אני אומר, לא חסר. אבל כל אחד שיסתכל על עצמו. אמרו חז"ל, מעשה בהלל הזקן שהיה מהלך בדרך ושמע כל צבחה בעיר. אמר, מובטחני שאין זה בביתי. כל המפרשים שואלים, מה זה מובטחני שאין זה בביתי? לא היה ענוותן כהלל. לא היה ענוותן כהלל. איך בן אדם ענוותן יכול להגיד, אני בטוח שזה לא אצלי בבית? לכאורה זה מורה על גאווה. הביאו לתרץ שהפוך, מה שאמר הלל נובע דווקא מתוך הענווה שלו. הלל היה תמיד שמח בייסורים. לפעמים מגיע ייסורים לבן אדם, בן אדם אומר על מה זה? ועל מה זה? אני בא לבית כנסת, מתפלל, עושה מצוות, עושה מעשים טובים, חסדים, תורה, מחזיק תורה, פותח כולל, עוזר ללומדי תורה, תומך ברבנן, למה זה קורה? הלל לימד אותנו שהענווה שבן אדם מסגב לעצמו, נותנת לו שתיקה לכל מה שעובר עליו. בן אדם לא יודע. כל בן אדם יש לו את המהלך שלו. הלל היה תמיד שמח בייסורים ומקבלם בסבר פנים יפות. מה שיש, הכל מהקדוש ברוך הוא. הוא לא הביא סתם. אולי אני לא אשם בגלגול הזה, בגלגול שעבר כן. אולי לא לפני, לפני שתיים כן. בטוח שיש פה משהו. אולי יש לו איתי איזה חשבון, רוצה לתת לי איזה מתנה, אז הוא נותן לי עכשיו איסורים. אין כזה דבר שהקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם משהו שאין לו חשבון. אין כזה דבר בעולם. לא קיים. אין בן אדם שיכול להרע לחברו, לולא שנגזר על האדם הזה שיראו לו. אין בעולם כזה דבר. מה הראיה? אתמול, בן אדם מספר שהתחבא בשירותים כימי. בן אדם סיפר שהתחבא בשירותים כימי. הפלסטיק הזה. הרשעים הארורים האלה, הישמעאלים, נמצאים שם אחרי הפלסטיק, ויורים יריות. גם בפלסטיק הזה נכנס. מה נשאר להם? לפתוח את הפלסטיק, למצוא אותו. הם עומדים שם, אחרי הפלסטיק, ומדברים ביניהם. הוא שומע אותם, והלב שלו דופק. הוא לא יודע מה יהיה איתו. בדקה, בשנייה, בעוד רגע אחד הוא לא יודע מה יהיה איתו. לא קרה לו כלום. איך לא קרה לו כלום? כי הקדוש ברוך הוא ככה רצה. כי הקדוש ברוך הוא החליט שהוא לא יקרה לו כלום. אנשים היו רחוקים, הצליחו להגיע אליהם. אנשים ליד הרגליים שלהם לא הגיעו להם. למה? כי ככה הקדוש ברוך הוא רצה. הוא ידע שהוא ישרוד, הוא ידע שלא. הוא מבחינתו כבר התחיל לשלוח הודעות לכל המשפחה, לכל החברים שלו, שהוא כבר, הוא גומר את החיים שלו. אבל זהו, ככה הקדוש ברוך הוא החליט. ברצונו נתנה, ברצונו לקחה. זהו, מה שהוא מחליט, מה שהוא רוצה. הרבה פעמים בן אדם אומר, שמע, אם אני הייתי שם, אם אני, לא, אם הייתי ולא כלום. לא החכמים הצליחו לצאת משם, ולא הטיפשים נשארו שם. אתה רואה שבן אדם זה לא, זה לפי מה שהקדוש ברוך הוא מחליט. לפי המעשים, לפי מה שנגזר על אדם בראש שנה. אבל עדיין רבותיי לא מאוחר. נכון שבראש שנה הכל נכתב, וביום הכיפורים הכל נכתב, והפתקים נמסרו,
אבל תדעו שתמיד אפשר לתקן. כוח התשובה היא כל כך גדולה, שבן אדם באשר נמצא, לא משנה איפה בן אדם נמצא, כוח התשובה תמיד יכול להפוך הכל מדינים לרחמים ולחסדים, ובן אדם יכול בשנייה אחת להפוך עליו את הקערה. אם בן אדם חוזר בתשובה, חזרה בתשובה, עזיבת חטא וקבלה לעתיד, בן אדם יכול בשנייה אחת להפוך את הכל. מספרים פעם על אור החיים הקדוש. אור החיים הקדוש נכנס לאיזה בית משתה. אתם יודעים, היה תקופה של ירידים, עושים הסוחרים כל מיני, הסוחרים הולכים לכל מיני מקומות ועושים שם מסחר, ותוך כדי המסחר, אתה יודע, אתה מרוויח, לפעמים קצת מרוויח פחות, אבל סוף יום מגיע, אתה עייף, אתה אומר קצת בוא נשב ננקה את הראש. היה נהוג מאוד להיכנס לבית מרזח. נכנסים לבית מרזח, יושבים שם ושותים. שותים יש, שותים קוניאק, ערק, לא משנה מה. נכנס הבעל שם טוב הקדוש לשם, והוא רואה את כל האנשים שם יושבים ועושים לחיים ועשן, כי תור העשן עולה שם. איזה ריחות של עשבים, של הסבה בסמים, ריח של אלכוהול, אנשים מבסוטים. נכנס הבעל שם טוב הקדוש, אמר, רבותיי, יש לי שאלה אליכם. טוב, מה יכול לשאול היהודי הזה עם הזקן? נראה מרנן ורבנן, איך אתה קשור בכלל לבית מרזח פה? אבל מה השאלה? אמר להם, תגידו לי, מה עדיף? עדיף סוס חזק ומהיר, או עדיף איזה סוסה ככה חלשה, עצלה, עם איזה פציעה ברגל? מה עדיף על מה? אלה תפסו את הבטן, התגלגלו, אמרו לו, רבנו, באת לצחוק עלינו? מה השאלות האלה? בטח שעדיף. מה עדיף? אמר להם, אמרו לו, עדיף סוס מהיר, חזק, שרץ מהר. אמר להם הבעל שם טוב הקדוש, אבל תשמעו, אתם יודעים, יש לו חסרון. מה החסרון של הסוס? ברגע שהוא רץ בדרך לא נכונה, הוא יכול להגיע מאוד רחוק. הסוסה היא חלשה, רגל ככה פצועה, הולכת בדרך טועה, צ'יק צ'ק יעלו עליה, גם אם לא צ'יק צ'ק, היא לא התרחקה הרבה, לא ייקח גם זמן להחזיר אותה, אבל הסוס ההוא, קצת סטייה במסלול, נותן דוח, מגיע ישר שם לעזה. אז מה? אמרו לו, תשמע, רבנו, התקלת אותנו. אמר להם, הבעל השם טוב הקדוש, לא התקלתי אתכם. התשובה שלכם היא נכונה. מי עדיף על מי? הסוס המהיר והחזק. למה? גם אם הסוס הזה טועה, ברגע שיגלו לו את האמת ויראו לו שהוא לא בכיוון, הוא יחזור בספיד אחורה. יהודי, אתם יודעים, אצל עם ישראל אנחנו נמצאים או פה או פה. יהודי לא באמצע. כשעולים, עולים למעלה, וכשיורדים בר מינן. אומר הבעל שם טוב הקדוש, בשנייה בן אדם יכול לחזור. בן אדם אומר, תשמע, תראה איפה אני נמצא, תראה באיזה שול תחתית אני נמצא, מחלל שבת, בטח הקדוש ברוך הוא שונא אותי, בטח הקדוש ברוך הוא רחוק ממני. אומר הבעל שם טוב הקדוש, הוא לא רחוק ממך, הוא אוהב אותך, ולא רק שהוא אוהב אותך, הוא קרוב אליך, והוא מחכה לך כל רגע וכל שנייה שתחזור. וברגע שאתה חוזר, הוא פותח את הידיים, וכל מה שיש לך, הגמרא אומרת, חזר מאהבה, כל זדונותיו נהפכים לזכויות. לא לשגגות, לזכויות. בן אדם חילל שבת, הלך לים, נעלי אצבע, סיגריה, משחת שיזוף, ישב שם, חבל על הזמן, הפנדי, החליט לחזור בתשובה, אותו רגע בשמיים מוחקים את הכל ורושמים, הבן אדם הזה שמר שבת, כל הלכות שבת, מרש ממבט עד רש נון ג' ויותר, שמר את הכל. כל המשנה ברוח חלק ג' הכל הוא שמר, לפרטי פרטים. ולא רק שהוא שמר, הוא גם עשה את זה בשמחה וזיקה אנשים שישמרו שבת. כי הוא החליט לחזור בתשובה מאהבה. אז הכל נהפך לו לזכויות. כל קבלת תשובה שבן אדם מערער, וכל דבר שבן אדם, אפילו ערעור תשובה, גורם לבן אדם לזכות לחיי נצח. אותו דבר, זה גם האיסורים, מה שאמרנו קודם, איסורים שהקדוש ברוך הוא מביא לאדם, ודאי שכל איסורים, אין יהודי שלא יתייסר שהוא שמע שאחים שלו נמצאים בצרה, אין כזה דבר. כל בן אדם כאב לו,
כל בן אדם, אחד כואב לו יותר, אחד יש לו ברוך השם בחיים שלו כל כך הרבה צרות, שכבר הוא לא יודע איפה לשים את הראש. אז הוא שומע את זה, הוא קצת מתערבב והוא ממשיך את החיים, אבל לא בגלל שלא מרגיש צער, כולם מרגישים צער. אלא מה? בגלל שיש לו את הצרות שלו. מספרים, מי שהכיר, היה הגרף פוטוצקי. כן, בזמן הגרא. מספרים עליו, הוא קראו לו, כמו שכולם ידעו, אברהם בן אברהם. הוא היה, אחרי תקופה שהוא התגייר, היה מסתתר. היה מסתתר מהפחד שלא יתפסו אותו, היה מוכר ומבוקש. והוא היה מסתתר. בליטה, הלך שם לאיזה בית מדרש, נכנס שם ללמוד, וכך הוא היה מה שנקרא בחווה שלא ימצאו אותו. והיה איזה נער יהודי, שהנער הזה היה מאוד מאוד מציק לו. והיה כל פעם מקנית אותו ומצער אותו. הוא היה מאוד שותק לו. ולא היה מדבר. כן? הגרף פוטוצקי הזה היה שותק. יום אחד הוא לא יכל כבר לשתוק. אז הוא ככה זרק לו כמה מילים של זעם, והקנית את היהודי הזה בחזרה. את הנער הזה. והנער הזה הלך לאבא שלו, אמר לו, אבא, ראית אותו? הגרף פוטוצקי הזה, אנחנו צריכים להתנקם בו. מה קרה? סיפר לאבא שלו, אמר לו, אבא, ככה וככה הוא אמר לי. אמר לו, אבא שלו, מה? הלך לבית מדרש, אמר לו, חכה, אנחנו עוד נגלה אותך, ננשין עליך למלכויות, היה רשע. אנחנו ננשין עליך, אנחנו נראה לך. כמה שהוא ניסה לבקש סליחה ולהתחנן, שום דבר לא עזר. מפה לשם הלך, סיפר, גילה, באו כמובן, תפסו אותו, חיפשו אותו הרבה, הוא היה בן של שרים, חיפשו אותו הרבה, אני אומר לכם את זה בקיצור נמרץ, חיפשו אותו הרבה, והנה סוף סוף מצאו אותו. בבית מדרש, ואז עשו לו משפט, משפט שדה, שמו אותו שם, באחד מהמקומות, וחרצו את דינו. מה דינו? או שאתה חוזר לאמיר את דתך, או אמרו לו, שורפים אותו חי, עם הבגדים שלו, איך שהוא ככה, מה שנקרא בשידור חי גם. כן? זה האופציות שנתנו לו. שמע את זה הגאון מווילנה, רבותיי, שהגאון מווילנה היה קשור אליו, שמע את זה הגאון מווילנה ושלח לו מכתב, אני יכול להוציא אותך משם. איך? לא שומע. הגאון מווילנה, כן, הגאון מווילנה ידע, היה לו כל מיני, אתם יודעים, הגאון היה גאון, התגלה לו יום אחד, מספרים מלאך, היה לו איזו שאלה, התגלה לו מלאך, רצה להגיד לו, תשובה לשאלה שהייתה לו, אנחנו רק היינו שומעים, לא רק שומעים, חולמים שחלמנו על מלאך, אתה חולם שאתה חולם על מלאך, היית קם בבוקר כבר מרגיש שאתה חצי בבא, היית מחפש לברך אנשים, הגיע אליו לחלון מלאך, רצה לדבר איתו, להגיד לו, אמר לו הגרא, אדוני, לך, תן לי לעמול לבד, לא רוצה לשמוע כלום. גאון מווילנה. אמר לו הגאון מווילנה, אני יכול להוציא אותך משם. אני יכול להוציא אותך. תן לי, רק תגיד לי כן. אני עושה אוקוס פוקוס, אתה אף משם. אני מעלים אותך. והגאון יכל לעשות את זה. אמר לו, הגרא פוטוצקי הזה, אמר לו, לא, אני לא רוצה. אם הקדוש ברוך הוא נתן לי הזדמנות למות על קידוש השם, אני בוחר בזה. נכון. העדיף למות על קידוש השם, ומספרים רבותיי, שכשהנוצרים הרשעים, ימח שמם, ראו איך שהוא מוכן, איך לב יהודי מוכן למסור נפש, למען האמונה שלו, כל כך הוא דבק באמונה שלו, שהוא מוכן למסור את עצמו, והוא יכול ללכת משם, והוא לא הולך, אבל הוא מוכן למות למען קידוש השם, התחילו ללגלג עליו, ולהגיד לו, בטח עכשיו, אתה תגיע לשמיים, אתה תעשה בנו נקמה, תעשה לנו דין וחשבון, אבל אין דבר, עכשיו אנחנו נצחק עליך. אמר להם, אתם יודעים מה אתם מזכירים לי? כשהייתי קטן, אז לקחתי חמר, פלסטלינה כזה, חומר כזה שאפשר לשחק איתו, ועשיתי כל מיני צורות קטנות ככה,
ושמתי אותו, את הצורות האלה ככה על החול בגינה. באו החברים שלי, כל מיני חברים, והם דרכו לי על זה. וכשהם דרכו לי על זה, הרגשתי שדרכו לי על הלב. כל כך כאב לי. איך הם רמסו את הצורות היפות האלה שעשיתי. ואני הלכתי לאבא שלי. אבא שלו היה שר נכבד. ואמרתי לאבא שלי, אבא, תשמע, תראה מה עשו הילדים, תעניש אותם. אבא שלו אמר לו, תגיד, מי הילדים האלה שהרסו את זה? אמר לו, אבא, אתה יודע, זה בני העיקרים, אלה המסכנים האלה של השכונה, שכונת העוני, אלה שאבא שלהם בקושי גומר את ה... לא את החודש, בקושי גומר את היומית שלו, אלה הילדים האלה. אמר לו אבא שלו, תשמע, אתה בן של מלך, אתה בן של שרים גדולים ונכבדים, אתה מסתכל על אלה הקטנים האלה, תעזוב, זה לא לרמה שלך. אז הוא אומר, מספר להם, לאלה שמתעללים בו, הוא אומר, מה אתם חושבים? אותו רגע חשבתי בלב שלי, כשאני אגדל אני אתנקם בהם. אבא שלי לא יתנקם בהם, אני אתנקם בהם. הוא אומר, גדלתי, ואז הבנתי, אין לי מה להתנקם בהם. סתם ילדים טיפשים, אז הרסו לי כמה בובות. אמר להם אגרא פוטוצקי, אותו דבר אני אומר גם לכם, כשאני אעלה לשמיים, אתם נחשבים בעיניי ככלום. אני לא יישב לא להתנקם בכם ולא שום דבר. ויתרה מזאת, יתרה מזאת, הוא אמר אפילו שהוא ידאג ליהודי הזה שדאג להלשין עליו, ודאג שהוא יארג, הוא אמר, אם רק אזכה לזכות כלשהי בעולם האמת, זה המילים שלו, אמר, לא אנוח ולא אשקוט, עד שיעלה בידי להביא אותו מלשין לחיי העולם הבא. למה? כי הוא זיכה אותי להישרף על קידוש השם. תקשיבו טוב. תראו מה זה הסתכלות של בן אדם שיודע להסתכל על הדברים בצורה נכונה. גר! בן אדם שגדל בכלל בבית של גויים. תראו איזה הסתכלות הייתה לו. נכון, הוא קבור לידו, נכון, ליד הגאון מווילנה, נכון, נכון, הוא נמצא שם ממש בסמוך לו. אבל כל מה שעושה רבותיי, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, הכל זה לטובה, והכל זה, כמו שאמרנו בהתחלה, בן אדם לא יודע מה חשבונות שמיים, הגיע כאן מישהו שצריך להחליף? איך הגיע? אני אומר, כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה רבותיי, הכל זה לטובה, בן אדם לא יכול לדעת אף פעם מה חשבונות שמיים, אבל כל בן אדם צריך להתחזק באשר הוא, במיוחד באמונה. צריך לדעת שכל ייסורים, כל מה שמגיע לאדם, אם הכל יש חשבון, הקדוש ברוך הוא בהכל עושה דין וחשבון מאוד מדוקדק עם אדם, ולא רק דין מדוקדק, הוא גם בא איתו לפניים ולפנים משורת הדין. וכתוב, אתם יודעים, גם בהלכה אנחנו רואים, יש הרבה מאחינו אשכנזים שנהגו לצום, נכון? עושים באב עכשיו? איך? עושים סליחות עכשיו. איך? כן, כן, ודאי, ודאי, לא, לא עכשיו, עכשיו זה עוד מה שנקרא, זה זמן של שמחה, עדיין אין לנו לא תחנות ולא שום דבר, אבל אחר מכן עושים, למה עושים? בזמן המועדות, בזמן שעם ישראל ככה נמצאים, מה שנקרא בדבקות, עם הקדוש ברוך הוא, באכילה, ובשמחה, ובשתייה, לפעמים בן אדם לא שם לב, ועלול חס שלום להיקשל בכל מיני דברים, אז מיד אחרי החגים, אנחנו מתחילים, יש כל מיני קהילות, שמתחילים בכל מיני קבלות, מתחילים בכל מיני סליחות למיניהם, כל מיני דברים כאלה, על אף שעכשיו סיימנו את ימי הרחמים והסליחות. ולמה? כי בדיוק בזמנים הללו זמנים רגישים. אמר פעם אחד מהגדולים, תראו כל האסונות, מתי קוראים רבותיי? בבין הזמנים. זה לא יאומן. כל האסונות קוראים, תסתכלו, אם תסתכלו על זה, הדברים הטרגיים שעם ישראל חווה, כל הטרגדיות באמת הגדולות, זה בזמן שאין תורה. בן אדם לא יודע, כשהוא נמצא בבית מדרש, מה אני יכול להועיל? אני צריך אותי בכלל. מה אני אשב, במקום שאני זה, אני אלך יעשה כמה גרושים. אבל הוא לא מבין שכל רגע של תורה יכול להציל המון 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 יהודים, ולא רק יהודים, הוא מציל לאדם, מציל את עצמו. הרבה דינים, ככה הוא כתוב בספרים הקדושים, הרבה דינים שיש על אדם. בן אדם לא יודע מה קורה איתו. בן אדם לא יודע מה חשבונות שמיים שיש איתו. הוא יכול להיות הכל בסדר איתו, והוא מרגיש שהוא בן אדם שהוא בעל מצוות, מעשים טובים, הוא לא יודע מה נגזר עליו. בן אדם עושה מעשה טוב, מוחק בשמיים, אוסף סנגור.
הסנגור הזה התפקיד שלו להגיד הקדוש ברוך הוא, אל תיתן לו את מה שמגיע לו. בן אדם הזה יוצא מהבית שלו, הוא לא צריך לחזור. הוא לא צריך לחזור, הוא אומר לילד שלו, אני הולך לקנות לך משהו, היום בלילה אני מביא לך, הוא לא צריך לחזור הביתה, רבותיי. הוא לא צריך לחזור. אבל כשהוא הלך לכולל, כשהוא הלך לעבודה, ראה את חבר שלו. חבר שלו לא בא לברית של הבן שלו שהוא הזמין אותו. למה לא באת? אמר לו, תשמע אחי, אל תדון אותי, היה לי... לא הסתדר. אין דבר. אני בטוח שהיה לך באמת קשה, הכל בסדר, נשאר חבר שלו, מחייך לו ומתקדם. אסף סנגור. יכל להתקוטט עם החבר, אתה לא מתבייש, אני מזמין אותך. כשאתה מזמין אותי ואני לא בא אליך, איזה פרצופים אתה עושה. אבל כשאני מזמין אותך, אתה לא בא ואתה לא מתבייש, תתבייש לך, איך אתה מתנהג. ויתרת? תדע, לא ויתרת לאחרים, ויתרת לעצמך. פעם אמר הרב אוירבך, אם אני לא טועה, אמר נער, ראיתי גם זקנתי ולא ראיתי בן אדם שהפסיד מוויתור. האנשים אומרים, תגיד, נראה לך אני פרייר? אני נראה לך יוותר לו? אתה לא פרייר, אתה עוזר לעצמך. בן אדם שמוותר לחבר שלו, אז הוא מוותר לעצמו. הקדוש ברוך הוא צריך להביא לו איזה צ'פחה, ואותו רגע מוחקים את זה בשמיים. הבן שלו צריך לקבל איזה בומבה, ליפול מהאופניים, לשבור יד, לשבור רגל. הקדוש ברוך הוא אומר, שמע, היה כאן ויתור, גם אני אוותר לו. אני לא אומר לכם דברים שאני ממציא אותם, זה דברים שכתובים. הגמרא אומרת, במידה שאדם מודד, מודדין לו. איך שאתה מתנהג עם אנשים, ככה בשמיים מתנהגים איתך. בן אדם שהוא קפדן, אני אומר לכם, אתם תראו, בן אדם שהוא קפדן, אתם יודעים, יש אנשים, יקוב הדין את הער. לא מעניין אותו כלום. עשה לי, אני אראה לו. חנה לי בחנייה, אני אקרא לו את הצמיגים. יש כאלה דברים. יש לי חבר, סיפר לי בתל אביב, סיפר לי על אבא שלו. מי שחונה לו בחנייה, הוא קורא לו את הצמיגים. ארבע, קראו לך? יש כאלה דברים. זה לא מרוע לב, זה באמת מחוסר חשיבה. אבל תראו, האנשים האלה סתם, שאלתי אותו, אמרתי לו, תגיד, סתם, האבא שלך הזה, הוא סיפר לי על אבא שלו, אמרתי, תשמע, אמרתי לו, תגיד, איך החיים שלו? הוא אומר לי, חיים קשים, חבל על הזמן. אני אומר לכם, בן אדם שמתנהג בצורה כזאת של נקמה, בצורה של נתירה, בצורה של רוע לב, תראו, בשמיים מתנהגים איתו אותו דבר. הוא צריך לקבל עליו במשכורת, הוא לא מקבל. ריבון העולמים, למה לא מקבל? מה סתום? מה סגור? אדוני, אתה קשה עם אנשים. אתה מתנהג בצורה של רוע, בצורה של עיקוב הדין את הער, הקדוש ברוך הוא מתנהג איתך באותה צורה. אומר רבי נחמן מברסלב, בן אדם שמבטר, כל מה שיש עליו דינים, הופכים להיות חסדים. לא מגיע לו. יש בן אדם שלא מגיע לו חסד. לא מגיע לו חסד. אומר הבעל שם טוב הקדוש, לפי מה שהוא עשה, מגיע לו רק דין ומגיע לו עונש. אבל הוא עושה חסד עם יהודי. שלא מגיע ליהודי הזה חסד. אומר הקדוש ברוך הוא, תמשיך עליו חסד. נתן צדקה, לפעמים בן אדם אומר, אני אתן צדקה, בוא, בן אדם הזה מיליונר. הוא יכול לחסד אותי ואותך בכסף. תגיד, סתם אני שואל שאלה. נתת לו חצי שקל. חצי שקל נתת לו. אתה תהיה מזה אני? בחיים לא תהיה אני. שימחת אותו? פסיד אותו מאושר עלי אדמות. בשבילו עוד חצי שקל? יצא מבסוט. יש לו אבל 1,000 חצי שקלים, אז יהיה לו 1,001. אז יהיה לו עוד חצי שקל. הוא ישמח! זכית לשמח יהודי. יהודי חייך! שהוא אסף עוד חצי שקל. תן לו! כמה חשבונות אנחנו עושים לפעמים? תשמע, הוא, יש לו 10 דירות והוא אוסף. שיהיה לו 11, מה אכפת לך? תן לו חצי שקל! יש לו! אבל הוא עושה ככה? הוא שופך את הדם שלו? תן לו! צמח אותו! הרב צריך לדבר? הרב צריך לדבר? רוצה להמשיך? הרב שצריך להגיע לא הגיע עדיין. איך? אז אני אומר, אל תעשו חשבון, רבותיי, בן אדם מה שמגיע לו, בסופו של יום יגיע לו, הוצאת את הכסף הזה, תאמין לי שזה יחזור. אתם יודעים, הגמרא אומרת, כל הוצאות האדם קצובים לו, מי תשרה, תשרה. חוץ מי? תשרה. מה זה חוץ מתשרה? תלמוד תורה, שבתות, ראשי חודשים, נכון? ומה זה היוד האחרון? ימים טובים. כל מה שאתה מוציא, הקדוש ברוך הוא אומר, לא רק שאני מחזיר לך, אני מחזיר לך כפל כפליים.
בן אדם בשבת שם את השעון שבת, הנה עכשיו אנחנו נכנסים לחורף, לילות נהיים ארוכים, הימים נהיים קצרים. בן אדם הולך לישון בליל שבת כמו תרנגולת, ישן מוקדם, קם מאוחר. מה יש לך, תגיד, אתה צריך לטיל ביצה בבוקר? מה יש לך לישון מוקדם? שב, תלמד, כל השבוע אתה עובד, שב בלילה, תלמד. לא, אתה יודע מה, אתה לא עייף, תישן, תקום מוקדם. מתפלל בשמונה, שמונה וחצי, תשע, בא לך עם קורה הקווי שלו בבית כנסת, במוסיוף, גם הוא מתמתח לך, פותח את הידיים שלו שתי מטר קדימה, מה אבסוט, חבל על הזמן. נכון, אתה יודע, אבל מה שולחן ערוך אומר? אני אגיד לך, אינון, מה שולחן ערוך אומר? אינון, לא? מה שולחן ערוך אומר? השולחן ערוך אומר, מביא את זה גם, בהלכות שבת הוא מביא את זה, אומר, הרמה מביא את זה גם כן, הוא אומר, כל בן אדם, אתם יודעים, המדרש אומר, כשעם ישראל נכנסו לארץ, אמרה התורה לקדוש ברוך הוא, זה רץ לקרמו, זה רץ לגפנו, זה רץ לנחלתו, ואני מתאה עליי, אמר לה, יש לי בת זוג, שבת שמה, אני מזווג לך את השבת. בשבת אנשים בטלים ממלאכה, ואנשים עוסקים בתורה. אומרת הגמרא, אז מה, בן אדם כל השבוע עבד, מגיע עכשיו, אומר המדרש, מגיע עכשיו שבת, מה הוא צריך לעשות? שבת לעסוק בתורה. אבל הפוך, בן אדם שכל השבוע למד, אז מה עושה בשבת? תופס קצת מנוחה. זה כתוב בהלכה, מי רשאי לישון בשבת? מי שכל השבוע לומד, תן לו שישן, תפרגן לו. אברך, כל השבוע ישב, למד, היה בכולל. הרבה אנשים אומרים, תעזב אותך, מה עושה בכולל? ירבב את הקפה. אתם יודעים מה? היום אני אומר לכם, גם להיות בכולל ולערבב קפה, לא משנה שזה לא נכון. ובן אדם שמסתכל בצורה כזאת, זה הסתכלות שהיא לא נכונה. אבל היום, היום, בדור שלנו, להיות בכולל, גם אם אתה מערבב קפה, שפו, אני מצדיע לך. זה שבן אדם לא מסתובב ברחוב, ולא רואה כל מיני מראות אסורים, וכל מיני דיבורים אסורים, לא שומע דברים שאסורים, לא רואה דברים שאסורים, ולא מדבר על דברים שאסורים, זה כבר סור מרע יש לו. אז אין לו עשה טוב, אז הוא כל היום ירבב קפה, בסדר. אז הוא ירבב קפה, הוא לא חי עליך, על החשבון שלך, אל תדאג. כל שכן אם הוא לומד. אז כתוב בספרים שמי רשאי לנוח בשבת? דווקא אברך הזה שנראה לך אחד כזה, כאלה, אתה צריך לנוח, אתה תלך תלמד. לא, לא, אתה אל תגיד לו מתי ללמוד, אתה תדאג לעצמך. הוא צריך לנוח בשבת. אלה שעובדים כל השבוע, הם צריכים בשבת יותר ללמוד. זה כתוב בהלכה, אני עכשיו לא אומר לכם דברים מומציים. אם יש כאן חלק ג' משנה ברורה, תבואו, אני אקרא לכם. אני לא אומר דברים סתם. אני אומר מה שכתוב, מצטט, איך? יפה, הטור אומר את זה. אז מה נהיה? עכשיו שימו לב טוב. ויותר מזה, כתוב שכשבן אדם יושב בשבת ועוסק בתורה, כל השבוע מה הוא עשה? מה הוא עשה כל השבוע? עבד. עבד. מגיע לבית דין של מעלה, למה עבדת כל השבוע? יש לך מספיק כסף, אתה יושב, השתבח שמו, אתה כמו קורח. אפילו חמורים שיקחו את כל הכסף שיש לך, אין מספיק שיקחו. יש לך מלא כסף, זהב, אבנים טובות, מרגליות, נכסים, דירות. מה אתה צריך כל כך לעבוד? שמע, פרנסה. בסדר, נפל על איזה מילה פרנסה. אין בעיה, הקדוש ברוך הוא אומר, בוא נראה אותך בימים טובים ושבתות. אין עבודה, מה אתה עושה בימים טובים ושבתות? אם הוא יושב ועוסק בתורה, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? שמע, הבן אדם הזה באמת עסוק בעל המחיה ועל הכלכלה, תן לו שכר כאילו למד. אבל אם גם בימים טובים ושבתות בן אדם יושב ומעביר את הזמן שלו במה? בשה ופה, משחק שש בש, משחק דמקה, שחמט, בפרט, לא יודע מה. מעביר את הזמן שלו. אדוני, אז אל תספר לנו סיפורים שכל השבוע דאגת למחייתך. לא מחייתך ולא כלכלתך. חיפשת לבטל תורה והיה לך במה להתאפס. ועל הכל הקדוש ברוך הוא מוותר, אבל על ביטול תורה הקדוש ברוך הוא לא מוותר. וכל בן אדם, כתוב שלעתיד לבוא, יתבעו אותו על ביטול תורה. אני אומר לכם, כשאני הייתי קטן, אני זוכר כל מיני בעלי מקולות למיניהם, קצבים. אני זוכר, בתור ילד, הייתי נכנס, בן אדם יושב עם ספר. עם ספר, אני לא מדבר איתכם דברים תלושים, עם ספר. בן אדם יושב, קורא חוק לישראל, קורא שתיים, מקרא אחד תרגום, קורא הלכות, שם שיעור תורה בחנות,
שומע דברי תורה בין לקוח ללקוח. אני הכרתי כזה בן אדם, זכה שהבנים שלו כולם תלמידי חכמים, אני אומר לכם, אחד אחד בצבע. אבל הוא עסוק, הוא מוכר בחנות, נכון, אבל בין לקוח ללקוח הוא היה מנצל את הזמן. הוא היה יושב, פותח ספר, במקום לשבת, לעשות טלפונים או להסתכל בטלפונים, זה המכה של הדור. כל מה שאנשים עסוקים, כל כך בטכנולוגיה, הכל התקדם, אבל אנשים כל כך מכניסים את הראש להם, אתה רואה אנשים בגיל 40-50, יושבים לפצח כל מיני אבטיחים שם, לא יודע מה עושים, יש איזה משחק כזה, נכון? מפצחים אבטיחים, אגסים, הם מקבלים נקודות, דברים מזויים. אבל אנשים משחקים את זה. אנשים משחקים, מפצחים אבטיחים. ועולה לו שם, קופץ לו מספרים. אני ראיתי מישהו בגיל 45, אולי 50, הגיע לסבתא שלי, המתין אצלה בתור שמה, ואני רואה אותו משחק. בקיצור, התעניינתי בהם, אמרתי לו, מה זה? הוא אומר לי, תשמע, אתה מפוצץ אבטיח, יש לך 400-300 נקודות, לא יודע מה. אפילו כסף אתה לא עושה מזה, לך תעשה כסף בזמן הזה. אל תלמד, תעשה כסף. אבל מה אתה מעביר את הזמן שלך במשחקים של ילדים, ב-4 לא משחקים אותם. כל בן אדם, רבותיי, לא משנה מי, בן אדם אומר, תשמע, אני, איך כתוב? המדרש אומר, לעתיד לבוא ישאלו בן אדם, למה לא למדת? תשמע, אני יודע ללמוד. אני, אין לי זקן, אני, יש לי כובע חליפה, מאיפה אני יודע? אני לא יודע כלום. טוב, מה אתה עושה? אני דייג. דייג? איך אתה יודע לדוג? תפוס אברך, כל היום השב לומד. תגיד לו, תשמע, לך תדוג דגים. איך, מה נפלת עליי? תגיד לי. אני יודע לדוג דגים? איפה אני יודע לדוג דגים? יום שלם אני אעמוד אחד לא יבוא לי. תגיד לי, אתה אדון דייג, איך אתה יודע להיות דייג? אומר לך, תשמע, לוקחים חבל, לוקחים חוטים, פותלים פתילים, קושרים אותם, שמים פיתיון, זורקים את זה בים, הולכים למקום שיש דגים, פורסים את המצודה במקום מסוים, אתה מחכה, רואה שהם נכנסים, אוסף אותם, בלי שהם ישימו לב, לא בורחים לך, מה פתאום? לזה אתה יודע. אומר המדרש, בן אדם שרוצה לדעת איך לתפוס דגים, הוא יודע איך לתפוס דגים, ידע גם איך לתפוס עריות, וידע גם איך לשתק נמרים. אבל כשהוא מגיע למקומות שהוא לא רוצה לדעת, אז הוא לא רוצה לדעת. למה? טוב לו. אמר, תשמע, אני מרע לי, ברוך השם, עובד מהבוקר עד הלילה. אמר לי מישהו, אתם לא תאמינו, אמר לי מישהו, אני עושה ביום 20,000 שקל. 20,000 שקל. עושה ביום. יכול להיות שהוא מגלגל את ה-20. בוא נגיד שהרווח שלו מזה זה רק 25%. אתם יודעים מה? 10%. 2,000 שקל יש לו ביום. מה לבן אדם יש לעשות עם 60,000 שקל בחודש? מה הבן אדם יש לו לעשות? עכשיו אני אגיד לכם יותר מזה, אני פעם דיברתי איתו, אני אומר לכם עכשיו משהו, אתם לא תאמינו. אמרתי לו, יש הלכות הרחקות. אני אדבר ככה לגדולים שיבינו את הרעיון. יש הלכות הרחקות במקרים מסוימים, לא מעבירים מיד ליד. רבותיי, הבן אדם הזה עם כיפה על הראש, הוא אומר לי, מה? אמרתי לו, מה? ישבנו רק לדבר, סתם, דיברנו בכולל ככה כמה הלכות, פתאום הוא הגיע, אמר, תזרוק כמה דברים. התחלנו לדבר, אז אמרתי, אתה יודע, בהרחקות שיש דברים שאסור להעביר, יש כל מיני דעות, יש שיטה של לזרוק לכיוון מעלה. אמר לי, רגע, מה אמרת? אסור להעביר מיד ליד? למה אסור להעביר מיד ליד? אמרתי לו, מה זאת אומרת? מה, אתה עולה חדש? עם כיפה על הראש. הוא אומר לי, תקשיב, פעם ראשונה בחיים שלי שאני שומע את זה. פעם ראשונה בחיים שאני שומע את ההלכה הזאת שאסור להעביר מיד ליד. למה אסור? אני מסתכל, אני אומר, ריבון העולמים, לפני 5-6 ימים, הוא אמר לי שלהרוויח ביום הוא מרוויח, הוא מגלגל ביום 20,000 שקל. מי נתן לך את השכל הזה לעשות 20,000 שקל ביום? מי נתן לך את זה? איך אתה מצליח לעשות ביום כל כך הרבה כסף? הוא חי טוב. איך? אני אומר, ריבון העולמים, איך? אז למה הלכות כאלה פשוטות אתה לא יודע? ואתה לא ילד קטן. אתה קרוב לגיל 40. קרוב לגיל 40. זה אומר 20 שנה, רבותיי, בן אדם חי בטעות טרגית. זה עצוב. ולא רק בזה, אם הוא לא יודע את ההלכות האלה, אני מאמין שאת הדברים היותר חמורים, בטח שהוא לא יודע.
וזה לא מרוע, פשוט מחוסר ידיעה. אבל למה יש לו חוסר ידיעה? כי הוא בחר איפה להיות. אחד אמר לי, תגיד, ראש שנה, ראש שנה שחל בשבת, מותר לי להדליק סיגריה? יום טוב אנחנו מדליקים סיגריות. עם כיפה סרוגה על הראש. סליחה שאמרתי סרוגה, לא התכוונתי למונח. כיפה על הראש. סתם, פשוט זה מה שהצטער אותו, כאילו הוא שאל אותי אז. איך? כן, אני אומר כיפה על הראש. הוא אומר לי, אדוני, מותר להדליק סיגריה? אנחנו יודעים בימים טובים, מדליקים סיגריות. ריבון העולמים ואדוני האדונים. איפה הלכתם? שבת. חשב שמותר להדליק. אחד, גיסי עובד באיזה ארגון של, שמקרבים רחוקים. אתם לא תאמינו. תשמעו טוב. הבן אדם אומר לו, אחד מהבחורים שם, יושבים, מדברים, אומר לו אחד מהבחורים, תקשיב, אתמול היו אצלנו, אחרי ליל הסדר, אתמול היו אצלנו אורחים, זה היה בכל המועד. תשמע, פתחנו בירות. גיסי אומר, חשבתי אני בחלום. אומר לו, מה פתחתם? אומר, פתחנו בירות, כבוד הרב, אתה יודע איזה ערב היה לנו? איזה ליל סדר? אמר לו, בירה? אומר לו, בטח, מה, המצות נתקע אותך בגרון. אתה יודע מה זה בירה קרה? אומר לו, בירה זה חמץ. אומר לו, לא, אתה עובד עליי. אומר לו, בירה זה חמץ. אומר לו, בחיים לא שמעתי. אני לא מדבר איתכם דברים תלושים, רבותיי. אני אומר לכם דברים של הדור שלנו עכשיו, עכשיו, עדכני. לא לפני 20-30 שנה. כן, צדיק, אני איתך. אתה מבין? זהו. אז אני אומר, זה לא, אתה שתהיה בריא, אתה מספר סיפור לפני 25 שנה, אני אומר לך, אפילו לא 25 חודשים, סיפור טרי, בפסח, בן אדם חשב שמותר לאכול חמץ. דברים תלושים מהמציאות. איך יהיה מותר לאכול חמץ? הוא לא יודע בכלל שיש איסור. סיפר למישהו שהוא חזר במטוס, חזר מאיזה מקום בעולם, ישב לידו איזה אחד, בלי כיפה, בלי, אתה יודע, קרחת, קעקועים. בקיצור, אברך ישב לידו, שם תפילין. אמר לו, תגיד, אתה רוצה אולי להניח תפילין? הוא אמר לו, לא, עזוב, עזוב, לא בשבילי. אמר לו, מה אכפת לך? שים תפילין. שים, אף אחד לא רואה אותך. מי מכיר אותך במטוס? שים, מה אכפת לך? אמר לו, אני לא מניח, בחיים לא הנחתי תפילין. בינם מלך בגיל 60. הסכים לשים תפילין. שם תפילין, אמר לו, תגיד, שמע ישראל, אתה יודע להגיד? אומר לו, לא. בן אדם בגיל 60, יהודי, רבותיי, אני לא מדבר איתכם על אחד שגר באיזה חור בעולם, באונלולו. גר פה בארץ, בארץ הקודש. אמר לו, לא יודע להגיד. שמע ישראל, מה ישראל? שם אלוקנו, שם אלוקנו, השם אחד. אומר לו, ואהבת. אומר לו, ואהבת לרעך כמוך. בון העולמים ואדוני אדונים. ואהבת לרעך כמוך. טוב שלפחות את זה הוא ידע. אומר לו, קריאת שמע, אתה לא יודע? אמר לו, אני לא יודע. אמר לו, אברך הזה, בוא נחליף טלפונים. אני איתך בקשר יומיומי. ונגיד ביחד, שמע ישראל. הוא אמר לו, שמע, אני לבד לא אגיד. אני צריך שמישהו יגיד איתי. אמר לו, אברך הזה, אני אתקשר אליך. יום-יום. יום-יום. הוא משתדל להתקשר אליו. אתם לא תאמינו, הם נפגשו לפני, תשרה, לפני חודשיים וחצי. לפני חודשיים וחצי, אני שמעתי את השיחה שלו, איך שהוא מתקשר להגיד לו, להגיד איתו את השמע ישראל, אומר איתו ככה כמה דברים בסיסיים, שמע ישראל, מודה אני, ברכות התורה ברכה אחת, משנה, משה קיבל תורה מסיני, כל ישראל השם חלק לעולם הבא, דברים קטנים, השם מלך, השם הוא האלוקים, אנא השם הושיענא, אנא השם מצליחנא, ממש משהו קטן, בשביל שיהיה לו ברכה, בשביל שיהיה לו הודעה, שיהיה לו איזה תפילה אחת ביום. הבן אדם הזה לא ידע כלום. תוך חודשיים וחצי שמעתי את השיחה שלהם לפני כמה ימים,
תוך חודשיים וחצי הבן אדם, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך, והיו דברים האלה. איך נהניתי? אמרתי, תראה מה זה. אם הבן אדם הזה טס לחול, לא יודע מה הוא עשה שם, לא מעניין גם מה הוא עשה, אבל אם הוא טס לחול, לא בשביל אף אחד, רק בשביל היהודי הזה, בשביל לתפוס אותו, יום אחד ולזכות אותו שהבן אדם הזה ידע שמה ישראל. שיגיד בחיים שלו פעם אחת שמה ישראל ויניח תפילין. נכון, עכשיו זה מה שהתחלנו להגיד בתחילת השיעור. כמה אנשים רחוקים יש שאנחנו יכולים לקרב אותם, אבל לפעמים אנחנו, איך מה שנקרא, תעזוב, יש לי מספיק מה לעשות בחיים. והאנשים האלה יכולים להתפספס, רבותיי, בן אדם יכול כל החיים שלו לחיות פה, פעם אחת לא להניח תפילין. פעם אחת לא להניח תפילין. פעם אחת לא להגיד שמע ישראל. ואני לא אומר לכם דברים שהם הם תלושים מהמציאות. זה דברים אמיתיים. בן אדם יכול לחיות פה כל החיים שלו ולפספס חיים שלמים. כל החיים שלו העביר אותם באבל וריק ושטויות. בשטויות והבלים. לפעמים בן אדם עושה תשובה דקה לפני שהוא מת, ולפעמים גם את זה הוא לא זוכה. כי צריך שיגזר על האדם, גם זה צריך שיגזר על האדם. לא כל בן אדם זוכה. אמרתי לו לאותו אחד, תשמע, זה שישב לידך במטוס, אני מאמין שנגזר עליו בשמיים יום אחד לחזור בתשובה. יום אחד נגזר עליו לחזור בתשובה, זה רק היה שאלה של זמן. והנה הוא קיבל, הוא קיבל את האיתות. אם היית מוותר עליו, מי יודע אם בכלל היו תופסים אותו יום אחד. לא הניח תפילין בחיים, מסכן. יש לנו הרבה כאלה יהודים שרחוקים ונמצאים בכל מיני מקומות נידחים. וצריך לדעת, רבותיי, החובה היא שלנו. ודווקא עכשיו, כשאנחנו נמצאים במצב כזה, אף אחד לא חלם ולא פילל שביום שמחת תורה, בשמונה ורבע בבוקר, אנחנו נשמע זעקות בירושלים. אף אחד לא חלם למה שעכשיו אנחנו רואים שקורה. אנשים צובטים את עצמם, תגיד, זה אמיתי מה שאנחנו רואים פה? נכון? ימח שמם ויאבד שם זכרם. אבל אף אחד לא חלם. ותדעו לכם רבותיי, כמו שאמרנו בהתחלה, כל זה מתי נגזר? בראש השנה. כשבן אדם עמד ואמר תכלה שנה וכללותיה, תחל שנה וברכותיה. כשבן אדם חיפש, איפה מתפללים? יאללה, צ'יק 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 צ'יק, גמור את התפילה מהר. כשבן אדם חיפש ביום כיפורים, אל תשגע אותי בתפילות ארוכות, תן לי לגמור את התפילה, ללכת הביתה, תן ללכת לישון. אז הקדוש ברוך הוא, רבותיי, דברים נכתבו, דברים נחתמו שם באותם זמנים. אנשים בזמן הזה ישבו, אני לא יודע איפה, ואסור לדון אף אחד. אנחנו על כולם מדברים טוב, ועל כולם אנחנו מסנגרים, ועל כל יהודי ויהודי, תדעו לכם שבכל אחד חבוי ניצוץ קדוש. זה, אתה מבעיר את הניצוץ וכבר להבה עולה מאליה, נשאר לנו רק להבעיר את הניצוץ. ומבשרך אל תתעלם, כל בן אדם שמכיר מישהו כזה, שנמצא קרוב אליו, בין מהקרובים, בין מהרחוקים, כל בן אדם, תאיר לכולם, תפתח לכולם את הידיים, תקרב כל אחד, אל תעשה לאף אחד פרצוף. בן אדם הזה מגיע לבית כנסת, לא מגיע לבית כנסת, זה שטויות, תעזוב את זה בצד. הבן אדם הזה שומר שבת, לא שומר שבת, תעזוב את זה בצד, תקרב אותו. זה לא שמאל דוחה ימין מקרבת, ימין מקרבת, שמאל מקרבת, הידיים מקרבות, הרגליים מקרבות, תקרב אותו איך שאתה יכול, רק תקרב אותו. לא משנה מה, אומר לך אני מחלל שבת, אמר לי מישהו, תשמע, אני מוכן לשמור שבת, אבל עדיין אני אמשיך לעשן. אמרתי לו, אני לא אלוקים שלך להגיד לך שתמשיך לעשן, אני רק יכול להגיד לך, מה שאתה תשמור זה טוב, מה שאתה תשמור זה טוב, תתחיל. אמרתי לו ככה, תתחיל, אתה יודע מה? אמרתי לו, מה אתה עושה בליל שבת? אמר לי, תשמע, אני בליל שבת הולך, יש כל מיני מסיבות, אני הולך שם לרקוד, קצת להשתעשע. אמרתי לו, בוא תקשיב מה תעשה, תנוח בכניסת שבת. מתי אתה מתגלח? אומר לי, בשבת. אמרתי לו, למה? תתגלח לפני, תנוח, שיהיה כוח ללכת לרקוד. מתי סוגרים שם? אמר לי, באחד, שתיים בלילה. עד מתי אתה נשאר? אמר לי, קבוע, עד הסוף. תקשיב, תשען לפני. שיהיה לך כוח. אמר לי, מה, אתה רציני? אתה ממליץ לי לחלל שבת? אמרתי לו, חס ושלום. אני רק רוצה שתנוח. הלך לישון. הוא אומר לי, תקשיב, התעוררתי 11 בלילה. אמרתי, מה נשאר לי? שעתיים, שלוש, עזוב, אני לא הולך. לאט, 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 הבן אדם נגמל. אבל בחיים לא אמרו לו, תשמע, בסדר, תשאר איך שאתה. אמר לי, תשמע, אני מכור לסיגריות.
אני חייב לעשן. אז תעשן. אבל תשמור מה שאתה יכול. תתחיל. הבן אדם הזה התחיל. היום ברוך השם. משתדל כמה שיותר לשמור. כמה שיותר משתדל. אני אומר לפעמים, כשאנחנו נותנים מילה טובה לבן אדם, מישהו כאן צריך לדבר, רבותיי? כי אנחנו כבר בחריגה של 40 דקות כמעט, אני צריך ללכת. אין מי שישלים? להמשיך? אולי כבודו רוצה? כבודו רוצה לדבר? כן? אז הנה, דקה אחת ונסיים. אז הנה, דקה אחת ונסיים, ממש דקה. אז אני אומר, רבותיי, אנחנו נמצאים בזמן שכמה שיותר לאסוף זכויות. זמן כזה של עת צרה ליעקב, לא לעשות חשבונות. בן אדם עושה לפעמים חשבון, שמע, השכן שלי ככה, ואשתי עשתה לי ככה, וילד שלי עשה לי ככה. תגיד תודה שיש לך אישה, יש הרבה אנשים שאין להם אישה בכלל. תגיד תודה שיש לך ילדים, יש הרבה אנשים שהיו מתים שיהיה להם ילדים. הרבה אנשים היו מוכנים לשלם את כל מה שיש להם בחיים בשביל שיהיה להם ילד, לא משנה מה הוא. אבל הילד הזה, תראה אותו, בקושי הוא לומד, בקושי הוא מתפלל, ברכת המזון שלו כמו הפרצוף שלו. בסדר? לאט לאט, הכל ברוח טובה, הכל בימין מקרבת ושמאל מקרבת, הכל בנועם. רבותיי, אתם יודעים, אנחנו לא בדור של כפייה ולא בדור של רודנות. זה הסיפורים האלה היסטוריה. היום בן אדם שהתנהג בצורה כזאת, הוא עלול לאבד דורות שלמים קדימה. דורות שלמים קדימה, ואני רוצה לספר לכם סיפורים. להתנהג רק ברוך, רק בנעימות, הכל בחיוך, הכל בהבנה. לא משנה מי הילד, אני אומר לכם, זה לא משנה. כל ילד הוא נשמה גבוהה. כל ילדה היא נשמה גבוהה. זה לא משנה מה הרצונות שלה, ולא משנה מה הרצונות שלו. רק בנועם. ורק בדיבור טוב, ורק בחיבוקים, ורק בנשיקות, ורק בחום ובאהבה, וזה לא מספיק עוד חום ואהבה, ואני נותן לו כבר, אז תיתן לו עוד חום ואהבה, ותקדיש לו זמן, תוותר מהעבודה שלך. הרבה אנשים עובדים, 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 שוכרים את הילדים שלהם. הילד שלו מסכן, לא, אין לו מדריך, אין לו אבא ולא אמא. מוצא את עצמו כמו איזה ילד אומלל, על פרשת דרכים, לא יודע מה לעשות. פתאום יש לו איזה ניסיון. יש לו איזה קושי, יש לו איזה משהו שהוא מתלבט מה לעשות, ולא חסר היום, בצ'יק הוא נפלט. בצ'יק הוא נפלט. אז איפה אבא וזה ואמא היו? היו נרדמו בשמירה. נרדמו בשמירה. אז זה מה שקורה. אבל כשבן אדם הוא עירני והוא פותח עין, ולא החוכמה, כשבן אדם כבר רואה שהילדים שלו הולכים לתימיון, לפני כן תהיה חכם. אני לא אומר, לפעמים בן אדם יכול להיות מסור לילדים שלו ולתת הלב והנשמה, אבל איך אומרים, זה גזרה מהקדוש ברוך הוא, לפעמים שאדם, הילדים שלו מתפספסים. זה גזרה מעט הקדוש ברוך הוא. אבל על פי רוב, על פי רוב, רוב ככל הפעמים, זה התרשלות שלנו, אנחנו, ההורים. אנחנו צריכים להיות כל הזמן, כמה שיותר. אתם יודעים, אני אגיד לכם משהו שאני שמעתי בהרצאות של חינוך. אני הלכתי קצת להרצאות של חינוך. אני שמתי לב שכל המתווה, אני אומר לכם, כל המתווה, זה רק כבוד לילדים. תקשיבו טוב, לא להורים. זה הכל נהיה הפוך היום, אבל זה המצב. כמה שיותר כבוד לילדים, להרגיש שהילד ירגיש שיש לו כבוד בבית ויש לו ערכה ומעריכים אותו ואוהבים אותו והוא נחשב. כמה שיותר הערכה, כמה שיותר מילים טובות וכמה שיותר לסגור את העיניים לדברים שהוא עושה שלא לרצונך. לדבר, אני לא אומר תשתוק. אתה רואה ילד עושה דברים לא טובים, קח אותו, צא איתו לאיזה מסעדה, צא איתו בערב לארוחת ערב, תשב איתו על איזה כוס קפה בלילה לבד אתה והוא, סע איתו באוטו לאיזה מקום, תקנה לו משהו, תשב דבר איתו, תפתח אליו, תשתף אותו, מה כואב לך, מה קשה לך, תשתף אותו, מה היית רוצה שהילד שלך יהיה, איך היית רוצה שהוא ייראה. תדעו לכם רבותיי, זה מה שפותח את הלב, לא רודנות, לא ביד קשה, לא באנטי, לא בנגד, לא ראש בראש. בן אדם שילך עם הילדים שלו ראש בראש, ימצא אותם רחוקים. היום יש כל מיני עמותות שעוזרים לילדים האלה. מחכים. אתה נלחם איתו, קשה לו, הוא יוצא לרחוב. מה אתה חושב, הוא ייתקע ברחוב? הוא לא ייתקע. הוא ימצא עמותה שתביא לו אוכל, שתייה, תביא לו מקום לינה, הכל חינם, רק תבוא. רק תבוא. רק תיכנס. אף אחד לא רוצה לאבד את הילד שלו. אף אחד לא רוצה לאבד את הילדה שלו. אני לא מדבר בכלל על כבוד שיש בין בני זוג.
אף אחד לא רוצה לאבד את אשתו. בן אדם לפעמים מתנהג לאשתו, חושב שהיא סמרטוט שלו. חושב שהיא השפחה שלו. מדבר אליה בזלזול, מדבר אליה בחוסר כבוד משווע. תדעו לכם, בן אדם שלא מכבד את אשתו, חוץ ממה שהגמרא אומרת, שזה סגולה לעוני, סגולה לעוני, הגמרא אומרת, בן אדם שלא מכבד את אשתו, בן אדם שמכבד, סגולה לאושר. לא מכבד, סגולה לעוני, חוץ מהסגולה לעוני, הוא עלול להפסיד אותה. אל תחשוב שכל החיים תשב ותשתוק. יום אחד היא תקום ותלך. יש לך חבר כזה. נכון, הגמרא מספרת. הגמרא מספרת שאחד התגרש מאשתו, מי זה היה? רבי יוסי נראה לי. ויום אחד הוא הלך ברחוב וראה את אשתו, וראה את אשתו מוכה. מה קרה? היא אמרה לו, תשמע, זה שהתחתנתי איתו, נותן לי מכות. למה הוא נותן לך מכות? למה לא הבאתי לחם הביתה? מה הוא עשה אותו רגע? אם זה היה היום, נתן לך מכות, היה צריך לשפד אותך מיום שהכיר אותך, לא עכשיו. אומרת הגמרא, מה הוא עשה? הוציא את כל הכסף שהיה לו, נתן לגרושה שלו, אמר לקחי, לכי תביא אוכל הביתה. ככה בן אדם צריך להתנהג. כל שכן, לאשתו שהוא חי איתה היום, הוא לא גרוש ממנה. לא להתנהג כמו נאצי. יש כאלה מתנהגים, אני אומר לכם, כמו שכים סעודים. מרגישים שהכל חייבים להם. נכנסים הביתה, מילה אחת לא תשמע ממנו טובה. הכל זה למה? למה האוכל לא מוכן? למה הבית לא מסודר? למה לא קיפלת לי את הבגדים? למה לא שתפת? אולי אתה תעשה את זה בשעה טובה ומוצלחת? אולי אם יתהפכו היוצרות, יום אחד אתה תהיה אישה בבית, תאריך אותה סוף סוף, תראה אם היא מבשלת. הבנתם? זה התשובה. איך שהוא ראה שהוא ראה בבית שלו, ככה הוא מעביר הלאה. עכשיו מה קורה? זה נהיה דור אחרי דור. אז הבן שלו מסכן רואה את זה, חי גם ככה בטעות כזאת. חי בבורות ועמי הרצות כזאת. והבן הזה יראה את זה, ינחיל את זה גם לבן שלו. אני הלכתי בערב חג עם אשתי, עם הבן שלי לקנות בגד, פה באיזה חנות. אני אומר לכם, ראיתי אחד, אני לא צוחק מה שאני אומר לכם, אברך. אברך! לא תגיד איזה בן אדם שלא נראה מי יודע מי מינו משמאלו. אברך! מדבר לאשתו. יאללה, תרדי, תרדי. את הפרצופים שלך תעשי על מישהו אחר. אני קורא לך, אני אומר לך, תבואי! מדבר אליה בזלזול. אני אומר לכם, אני רציתי לתת לו איזה סתירה לסובב לו את הראש. אתה לא מתבייש ככה להתנהג? אתה לא מתבייש ככה לדבר? אתה יודע מה? אפילו בחדרי חדרים לא הייתי מדבר ככה. אתה מדבר איתה לאט כל אנשים בצורה כזאת? אתה משפיל אותה, אתה מתנהג אליה בצורה כזאת נבזית, אתה לא מתבייש? אז תחשבו, תחשבו, אנשים שמתנהגים בצורה כזאת. עכשיו לפעמים זה נשמע לכם קצת גס. יש אנשים בתוך הבית שלהם, אבל לאישה שלהם מדברים כאילו היא סוג שלוש. סוג ג' בן אדם שמתנהג לאשתו כסוג ג' ידע, הוא סוג ח' ת' י' עין. הוא לא סוג בכלל, הוא בררה של הבררה. בן אדם שלא יודע לכבד את אשתו ולהתנהג אליה בהתאם, ולא יודע להעריך את מה שנותנים לו. הגמרא אומרת, בן אדם שהוא כפוי טובה כלפי חברו, יהיה יום אחד כפוי טובה גם כלפי הקדוש ברוך הוא. לא ידע להגיד תודה רבה על מה שנותנים לו, כי הוא כפוי טובה לבית שלו. בן אדם שלא יודע להעריך את מה שהילדים שלו עושים לו. איך? כן, אני אומר, בן אדם לפעמים את הילדים שלו לא מעריך. הוא אומר, מה? אכלו פה, שיתביישו, שיעזרו. בסדר, אני לא אומר שלא. כמה ילדים יש שלא סופרים את ההורים שלהם? ילד קם, עזר לך בשולחן שבת, תן לו מילה טובה. שתף את הבית, תפרגן לו, תן לו חשק לעשות עוד. במקום לא, מה הוא צריך לעשות? חייב לעשות. מה? נכון, הוא חייב, אבל היום הם לא מבינים שהם חייבים. היום הכל נהיה הפוך. פעם ילדים היו מכבדים את ההורים, היום ההורים מכבדים את הילדים. פעם ההורים היו מכבדים את החם והחמה, היום החם והחמה צריכים לכבד את החתן והכלה. נכון, אבל זה כרגע המצב. זה המצב. אז מה, נעשה עוד פירוד ונעשה עוד מחלוקת? בסדר. אז גם תוריד קצת מהכבוד שלך. כשבא החתן שלך, הלך הביתה, תחבק אותו, תנשק אותו. מה ירד לך מהכבוד? אתה תרד, אתה תהיה גמד? בא אליך הכלה לבית, תני לה איזה מילה טובה. מה יש לך? מה, תהיה לך מזה שיער לבן? אז תוותרי, אז את תהיה הזאת ששוחרת שלום. למה היא לא אומרת? בסדר, אז היא לא אומרת. למה החתן לא... אז הוא לא, בסדר, אז אתה תהיה כן. אתה תאהב את השלום. אתה תקרב.
אתה תעשה הרגשה טובה, אתה תיתן יד מחבקת, וגם הוא בסוף יהיה כזה. רבותיי, זהו, זה הזמן שלנו, רק מה שאני אומר, ונסיים בזה, הנה כבוד הרב יעלה לפה. אנחנו נמצאים, כמו שאמרנו, בזמן של עץ הרע ליעקב. כל בן אדם, כמה שיוכל להוסיף יותר זכויות, יותר מצוות, יותר מעשים טובים, זה מה שבסוף יעזור לנו ויעזור לכל אחינו שנמצאים בשבי. אחינו בית ישראל, הנתונים בצרה ובשביה, יהי רצון שבמהרה ייצאו מאפלה לאור גדול, משעבוד לגאולה, וכל הכוחות שלנו שנמצאים באשר הם, הקדוש ברוך הוא ישמור על כולם, וינחה את כולם בעצה טובה ונכונה, יפתח לכולם את העיניים בזכות יום שמחת תורה, בזכות התורה הקדושה, ובזכות מה שאנחנו לומדים פה, וכל האמינים וכל הקדישים, וזכות כל התנאים והאמוראים, יעמוד לכל החיילים שלנו ולכל כוחות הביטחון, שהקדוש ברוך הוא ישמור אותם באשר הם, ושכולם יחזרו הביתה בריאים, שלמים וקיימים, והכל בעזרת השם יתהפך לטובת עם ישראל, וכן יהי רצון ונאמר אמן. בכבוד כבוד הרב, חזקים וברוכים.